שמעתם את כל מה שמדברים עכשיו בחברה? כן, כן, מדובר בחוזה כתב הכמויות החדש. בטח שאלתם את עצמכם מדוע צריכים חוזה כתב כמויות חדש לקבלני החברה. אז הנה 120 שניות על חוזה כתב הכמויות החדש. חוזה כתב הכמויות הוא החוזה הבסיסי בינינו בנתיבי ישראל לבין הקבלנים שעובדים עבורנו בפרויקטים של כתבי כמויות. מקור החוזה שהיה בשימוש בחברה עד היום הוא חוזה מדף ממשלתי שעם הזמן נוספו לו עוד ועוד עדכונים ושינויים לפי צרכי החברה והשינויים שהתרחשו בענף התשתיות. עם השנים התוספות והעדכונים הרבים הביאו לכך שהחוזה, הנספחיו השונים, החל להיות בעייתי ממגוון סיבות. סתירות בין סעיפים שונים בתוך החוזה והנספחים לו, חלוקת אחריות שאינה מוגדרת באופן חד משמעי בין החברה לבין הקבלנים לבין מנהלי הפרויקטים, אי סדר במסמכים הנלווים בחוזה, וכן שורה של נושאים שלא נקבעה להם מדיניות אחידה. לשם כך נקראה לחזית הלשכה המשפטית שעבדה בצמוד עם הנהלת חטיבת הנדסה ופיתוח. בהובלת עורכות הדין מסקינת מיכאלי נערך חוזה כתב כמויות חדש. החוזה החדש נכתב בהתאם לפרקטיקה הקיימת ורצויה בחברה, ובהתאם לנהלי החברה הוסדרה מדיניות אחידה בשורה ארוכה של נושאים. נוצרו מנגנונים לניהול טוב ונכון יותר של החוזה, כמו לדוגמה הטלת קנסות על מחדלי הקבלן והפחתת המחלוקות בינינו לבין הקבלנים על ידי הטמעת הנחיות וסטנדרטיזציה של משרד התחבורה. כך למעשה יצרנו איזון מיטבי בין האינטרסים שלנו בחברת נתיבי ישראל לבין האינטרסים של הקבלנים המבצעים, כאשר הקו המנחה שלנו היה בהירות, שקיפות והוגנות. אנו מאמינים כי עבודה המאומצת להסדרת החוזה תגדיל את יעילות החברה בביצוע פרויקטים, תקטין עלויות, תקצר את משך ביצועם של הפרויקטים, תפחית דרישות לשינויים במהלך הביצוע ותקטין את מספר התביעות והסוגיות המשפטיות שעולות במהלך ביצוע הפרויקט ובסופו. אז שיהיה בהצלחה, מוגש לעובדי החברה בדיבות מחלקת ניהול ידע ותשכחות באגף פיתוח ארגוני והדרכה.